שלום לכולם. לפנינו הסקה מדעית. מתורנו פה ניסוי עם נתונים ובעצם הסקנה, ושואלים מה מחזק. אז בואו נקרא. יש לנו חברה שמוכרת מחשבים ניידים או נייחים בלבד. עכשיו, עשו סקר ונמצא ש-19% מההכנסות התקבלו ממחירה של מחשבים נייחים. אז 19% זה נייחים. והיתר, כלומר 81% זה ניידים. מכאן בעצם עולה המסקנה שהציבור מעדיף מחשבים ניידים על פני נייחים. וזה, עכשיו, זה הגיוני, נכון? לפי מה שהם מצאו, באמת הגיוני שהציבור יעדיף מחשבים ניידים. כי 81% ממי שקנה, קנה נייד. עכשיו שואלים מה מחזק. אז בואו נקרא. תשובה ראשונה אומרת, החברה החלה במחירת חיסול, בה המחירים של המחשבים הנייחים ירדו ב-70%. אז בואו נראה. אם הם עשו מחירת חיסול ומכרו את הנייחים ב-70% הנחה, אז מה היינו מצפים? היינו מצפים שימכרו יותר נייחים, נכון? שוב, אם עשו מחירת חיסול והיה הבדל משמעותי בין הנייד לנייח, אז אנחנו נצפה שאת הזול, נכון, יקנו יותר. אבל מה קרה בפועל? את הנייד קנו יותר. כלומר, למרות שהמחיר של המחשבים הניידים הוא זול יותר, עדיין נמכרו יותר ניידים. ולכן זה מחזק את המסקנה שהציבור מעדיף מחשבים ניידים. כי הוא קונה אותם גם כשזה נורא יקר. לכן זה מחזק. ולכן זו התשובה הנכונה. שיהיה לכם המון בהצלחה. ובכן, למען שלמות ההסבר, בואו נסתכל על תשובות האחרות. אז התשובה השנייה אומרת שרוב הצרכנים של מחשבים בארץ אינם גברים מעל גיל 60. ובכן, התשובה הזאת בעצם מחנישה. כי אם רוב הצרכנים הם בארץ הם גברים מגיל 60, והמסקנה מתבססת על בעצם, המסקנה היא מדברת על כל האוכלוסייה. כלומר, לא רק על ישראל. לא אמרו שהציבור בישראל, אלא הציבור. אנשים אוהבים ניידים על פני נייחים. אז אם בודקים את זה רק בישראל, אז זה קצת מערער לנו. כי המדגם הוא די מצומצם, אנחנו לא יכולים להסיק על כלל הציבור. אז זה מחליש, וזה נפסל. בואו נראה. החברה הצהירה כי הכנסותיה במחשבים נייחים עלו ב-50%. אז בעצם זה מחליש. למה? כי זה דוגמה שסותרת. אם יש לנו חברה אחרת, שדווקא המחירות בחברה הזו הן מחירות שלטובת המחשבים הנייחים, אז אי אפשר להגיד בצורה גורפת שבאמת הציבור אוהב מחשבים ניידים. כי הנה, חברה אחרת נתונים שונים לגמרי. אז זה נפסל, כי זה מחליש. ומחיר מחשב נייד זול, זה מחליש כי זה הסבר חלופי. הם לא קונים כי הם מעדיפים את הניידים. הם קונים כי זה פשוט זול. אז שיהיה לכם המון בהצלחה.